אתה לבד, אני מה איך היית איתה על המיטה הזו שאני קניתי? איזה בדיחה, שוב סליחה, זהו אני מציתי. לא תירוצים, לא להמציא, תכף אנחנו פיטים. גם השתיקה די מביכה, בדיוק מה שרציתי. מה קרה? מה קרה? מה קרה? מה קרה? מה קרה? תרגע, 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 תרגע. יש עקבות, יש ראיות, אבל אני לא שופטת. אם חטאים זה טעים, אז גם אני נופלת. למה זה מרגיש כמו דז'ה וו? אתה לבד, אני מהו מרימה לו ושוב נזכרת. למה זה מרגיש כמו דז'ה וו? אתה לבד, אני מהו מרימה לו ושוב נזכרת. איך מזמן אמרו לי תעזבי, הוא לא שווה את הזמן שאת תבזבזי, הוא עוד ישיר סימן, אתם ממש שונים, אל תחזרי לשם, תגידי לו בפנים